בכל מדינה מתוקנת הם היו עוזבים את התפקיד באופן מיידי. מהר, מהר, מהר. אז מה בעצם השתנה? ואנחנו היום במצב הרבה יותר חמור מה שהיינו לפני כמה חודשים. למה בעצם אנחנו עצרנו וחיכינו 3 חודשים? אנשי המילואים שצריכים להיכנס לא התענו 5 שנים, והתוכניות על הפנים, כי לא היו תוכניות מוכנות מראש, אז אנחנו תוך כדי תנועה מחליטים מה עושים. זה שבר נורא. ואני רוצה להגיד לך עוד דבר. אבל רק במדינת ישראל נותנים לאנשים שחרבנו לנו את המדינה להמשיך לנהל את המלחמה. גבוזדי, авторская программа Алика Нудельмана. היי חברים, עבר שבוע, עוד שבוע מטורף במדינה היפה שלנו. היום אני מארח אלוף יצחק בריק. מה שלומך? אצלי ב100%, במדינה זה כבר שלכם. אני אגיד לך, אתה יודע מה? נראה לי שמה שדיברנו אז, לפני כמה חודשים, זה פשוט גן עדן, לעומת מה שאנחנו הולכים לעבור עכשיו. את כל כך צודק. מאז שאנחנו דיברנו, ואני צפיתי פני הבאות, ואמרתי שאנחנו בבעיה מאוד קשה גם אז. אבל לא תיארתי לעצמי עד כמה ולאן נגיע, ואנחנו היום במצב הרבה יותר חמור מה שהיינו לפני כמה חודשים. הוא חמור או יותר מסובך? הוא גם מסובך וגם חמור. שניהם ביחד הולכים, וזה בהחלט יוצר מצב מאוד לא פשוט. אז מה בעצם השתנה? הדבר הראשון, מה שאני לא קיבלתי תשובה מאף אחד, משום גורם שאני מדבר איתם, מה קרה איתנו, או יותר נכון, מה קרה עם ראש הממשלה או קבינט המלחמה אז בינואר. למה בעצם אנחנו עצרנו וחיכינו 3 חודשים עם כניסה לרפיח? אלא מהתחלת מלחמה עד ינואר היה אפשר להגיד, אוקיי, מתקדמים מצפון למרכז, אז הכל טוב ויפה, איכשהו התקדמנו, איכשהו הייתה הרגשה של איחוד של עם, ופתאום עצירה ל3 חודשים, ובכל מקרה כניסה לרפיח, ובאיחור של 8 חודשים לקחנו את הציר פילדלפי, אם לקחנו או לא לקחנו, סופית, תכף אתה תסביר, ועוד פעם דשדוש. כן. נכנסים ויוצאים מח'אן יונס. 5 פעמים. אז כמה פעמים אפשר להיכנס לח'אן יונס? אז אני אסביר גם למה זה קורה. אבל אני אגיד לך, אני אתן לך תשובה למה שביקשת. למה באמת לא נכנסו במקביל על העיר עזה, ובמקביל על העיר רפיח? משום שאם היינו עושים את זה בהתחלה, עם אותה עוצמה של 4 אוגדות וכל חיל האוויר עובד לטובת היחידות בשטח, והולכים לעזה ולרפיח, שזה רפיח זה הקוץ הכי בעייתי שלנו, בגלל ציר פילדלפי ומה שעובר מתחתיו, שנים מזמינים להם אמצעי לחימה, וזה עורק החיים שלהם, בלון החמצן. אז אני אגיד לך שנפגשתי עם ביבי 6 פעמים, אני לא יודע אם אז אמרתי לך את זה. ובפעמיים הראשונים, הצגתי לו את עמדתי לגבי הלחימה בעזה, והצגתי לו את עמדתי שיש צורך להתכנס במקביל ללחימה ברפיח. ולא לחכות עם זה. משום שמה שאתה יכול לעשות עכשיו, לא תוכל לעשות מחר. העולם לא יהיה איתך לאורך כל הדרך. ואם לא תעשה את זה במקביל, ותיתן מכה אנושה לרפיח, ומכה אנושה לעזה, אזי, כשתגיע לרפיח, זה כבר יהיה מאוחר מדי. העולם לא יהיה איתך, והעולם שהוא לא איתך, גם אם אתה מצליח להיכנס לרפיח, אתה מאבד את העולם. ואם אתה מאבד את העולם, אתה מאבד הרבה דברים נוספים. כשאני בא היום ומסתכל על מה שקרה בכניסה שלנו לעזה, אז התחילו אולי עם השיחה עם ביבי. יום לפני התמרון לתוך עזה, אני מגיע לביבי ביום שישי. מצויד במסמך קשה מאוד. היות ואני כותל מערבי של צה"ל היום, והם מדברים איתי תתי אלופים, אלופי משנה, סגני אלופים, מג"דים, מפקדי האוגדות, הם מדברים איתי ואומרים לי, בריק, עוד יום אנחנו צריכים להיכנס, מוצאי שבת, הם אומרים לי את זה ביום חמישי, יומיים לפני, לתמרון בתוך העיר עזה, ואנשי המילואים שצריכים להיכנס לא התענו 5 שנים, אין לנו ציוד עדיין, כי המחים היו כמעט ריקים, הציבור מתחיל לקנות ולהביא, והתוכניות על הפנים, כי לא היו תוכניות מוכנות מראש, אז אנחנו תוך כדי תנועה מחליטים מה עושים, זה שבר נורא. אנחנו לא מוכנים לחטוף מכה אנושה. אנחנו מנסים לדבר עם המפקדים הבכירים שלנו, ואין עם מי לדבר. הם רוצים מהר, אחרי שהם הביאו למכה, למחדל הכי קשה בתולדות המדינה, של מה שקרה בעוטף עזה,
הם רוצים להראות לציבור שהם יכולים לנצח, אז אין להם זמן לחכות ולהכין את הכוחות כמו שצריך ותוכניות כמו שצריך. אני אקבל את המסמך הזה, ומגיע לביבי, ואני לא אדבר איך הגעתי, גם סיפור, כי כל החבורה שלו עשתה הכל שאני לא אגיע. בדיוק. אתה מכיר איך זה עובד. ואני יושב מולו, כמו שאני יושב מולך, מציג את המסמך הזה ואומר, ביבי, אם אתה נכנס מחר, אני ביום שישי, מוצאי שבת צריך להיכנס, תדע לך שהצבא, הנה מה הצבא אומר לי, לא אני ממציא את זה. מפקדי אוגדות, חטיבות, גדודים שהם לא מוכנים, 5 שנים לא התאמנו, הם לא מכירים בכלל את האזור הזה. חלקם לא מכירים מה זה שטח בנוי, כי הוא לא יתאמן על זה. הם לא מצוידים, עד כדי כך אפילו הגנה אישית, אפוד קרמי קוראים לזה, אבל מעבר לזה, גם אמצעים לחימה, ויש להם יחידות לא קשירות, כי הם לא טופלו בימ"חים. אתה חייב לתת להם עוד 1.5 שבוע, להתארגן את המינימום ההכרחי. כלומר, להתאמן, להמשיך להתאמן עוד 1.5 שבוע, שבועיים, להשלים ציוד כמה שאפשר, ולתכנן אחרת את הכניסה לתוך רצועת עזה. תקשיב, תוך כדי השיחה שלי עם ביבי, הוא מרים טלפון אדום, מדבר עם שר הביטחון ואומר לו, יושב מולי בריק, מציג תמונה מאוד קשה שעולה מתוך הצבא, ולכן אני מבקש לדחות את הכניסה ב1.5 שבוע עד שבועיים, על מנת שהם יוכלו להתאמן, ועל מנת שהם יוכלו להצטייד בכל הציוד הנדרש. אז אתה היום האויב הכי גדול של גלנט? אני לא אויב של אף אחד, אני עם גלנט... לא, מה שהוא חושב. מה שהוא חושב, יכול להיות שהוא חושב כך, אני עם גלנט הייתי ביחסים מצוינים, ישבתי איתו 8 חודשים לפני המלחמה, עם מסמך של 5 צוותי מומחים שהקמתי, ב5 תחומים, תפיסת ביטחון, בעיית היבשה, בעיית העורף. אני יודע איפה המסמך הזה. אתה מכיר את המסמך הזה? לא, אני יודע שהוא בשולחן, לא, בתוך המגילה. לא, אז תקשיב, אז שלחנו את זה לכל הגורמים שמחליטים, מראש ממשלה, דרך מל"ל, מצע לביטחון לאומי, דרך יושבי ראש ועדת זכות ביטחון, דרך חלק מהשרים בקבינט, שלחנו את זה לשרי הביטחון ולרמטכ"ל, ו8 חודשים לפני שהמלחמה מתחילה, גלנט שר הביטחון, ואני וחבריי, אותם ראשי צוותים, כל צוות זה 6 מומחים ב5 תחומים, שזה המומחים הטובים יותר בארץ לתחום. ולא אפרט עכשיו מי ישב בכל מקום. אנחנו יושבים 2 שעות מול גלנט, 8 חודשים לפני המלחמה, מציגים לו את המסמך, כל ראשי הצוותים ואנוכי, יושב לידו סגן הרמטכ"ל, והוא מזמין את ראש אגף תכנון של צה"ל, ועוד תתי אלופים שמייצגים את כל הזרועות, ועוד אנשים שלו ממשרד הביטחון, ואנחנו יושבים 6 אנשים מולו, ומציגים 2 שעות את המסמך שעבדנו עליו 1.25 שנה. גלנט בסיכום אומר, אני מקבל את המסמך כלשונו, אני מקבל את כל ההמלצות שלכם והפתרונות שאתם ממליצים, וזה הופך לחלק מתוכנית העבודה של משרד הביטחון. שבוע אחרי זה אנחנו נפגשים עם המנכ"ל שלו, מנכ"ל משרד הביטחון, אייל זמיר, ומציגים לו את אותו דבר באותה שיטה, והוא אומר בסוף הדיון, זה התוכנית העבודה של משרד הביטחון. זה 8 חודשים לפני שהמלחמה מתחילה. אנחנו מגיעים להרצי, אני מגיע. 0.5 שנה, הרצי, הרמטכ"ל. מסביר לו את התמונה הכוללת, הוא מוציא לי את הדוח שלי, והראשי צוותים שעשינו, הוא אומר, בריק, קראתי את הדוח, דוח מצוין, אני הנחיתי שזה יהפוך לתוכנית העבודה, או חלק מתוכנית העבודה של הצבא, והעברתי את זה כבר לסגן הרמטכ"ל לטיפול. הייתי סגן הרמטכ"ל, והוא הראה לי איך הוא מתחיל לעבוד על זה, כולל כבר עשה ישיבה עם כל האלופים, לפני שהגעתי. זאת אומרת שאותו גלנט, 8 חודשים והרצי הלוי, מבינים את גודל הבעיה, כי הדוח הזה מדבר על בעיות מאוד כבדות של צה"ל, במשך 20 שנה, הידרדרות נוראה ואיומה, מבינים מה הם צריכים לעשות בשביל לתת תשובות ראויות למלחמה גדולה. אותו גלנט והרצי הלוי לא עוסקים בזה ברצינות, כי באותה תקופה יש את כל הסיפור של הסרבנות, והם שם, הם לא בבניית הצבא, ואז פורצת המלחמה, והם מקדמים את מכת חייהם כי הם אשמים, נקודה. בכל מדינה מתוקנת הם היו עוזבים את התפקיד באופן מיידי. אבל רק במדינת ישראל נותנים לאנשים שחרבנו לנו את המדינה, את הצפון ואת הדרום, להמשיך לנהל את המלחמה. ואני רוצה להגיד לך עוד דבר. אני מגיע לגלנט 2 שעות לפני שהייתי אצל ביבי, ואומר לו אותו דבר. ואנחנו חברים, והוא מקשיב, ומזכיר לו, זו תוכנית העבודה שקיבלת. הוא נסע אפור,
הוא מרגיש מאוד לא נוח, אומר, אני אחשוב מה לעשות ולא עושה שום דבר. אני צריך להגיע לביבי אחרי זה בשביל להגיד לו, שיגיד לגלנט שהוא לא מוכן למלחמה ושימתין עם עוד 1.5 שבוע. זאת אומרת, אתה רואה אנשים שחטפו את מכת חייהם, שבמקום להמשיך לעבוד מבחינה רציונלית, המכה הזאת מביאה אותם למצב שמבינים שאין להם לאן ללכת. ואז הם רוצים להראות שהם מנצחים, והם עושים את כל הטעויות האפשריות, לא ראייה אסטרטגית, טקטית נמוכה, ונכנסים לכל בור אפשרי. ולכן הם לא פותחים במקביל על עזה ורפיח, ולכן כשהם נכנסים לרפיח, גם כאן המלצתי לביבי, שלא ייכנסו עם בראש בקיר, אלא יעשו כיתור, ואחרי זה ייכנסו מהכיתור פנימה, וזה בדיוק מה שקרה, שיפרו את התוכניות. תגיד, איך אפשר לשפר תכנית? אלא מה שאתה עכשיו אומר, ואני לא איש צבא, אבל זה א' ב'. מה שאתה מסביר זה א' ב'. עכשיו, ולהמשך לזה, אני שואל, פעם אחת תגיד לי, מי האנשים האלה שיושבים במל"ל? אלא דיברת עכשיו על גלנט, על הרצי, זה קודקודים. אני אגיד לך מי הם. מי האנשים שיושבים במל"ל? זאת העבודה שלהם, זה לא של... ממש כך, אז אני אגיד לך, תראה, אחרי מלחמות ישראל, שהבינו שאין היום לא הייתה שום חשיבה אסטרטגית, ביטחון לאומי, תפיסת ביטחון אסטרטגית ותפיסת ביטחון בכלל. פעם אחרונה שקבע בן גוריון את תפיסת ביטחון של מדינת ישראל, זה היה ב-1955. 4 סעיפים. מה הוא בעצם אמר? שהיות אנחנו מדינה קטנה, ואין לנו יכולת להילחם לאורך זמן, אנחנו צריכים מהר מאוד להעביר את המלחמה לצד האויב, תוך 2-3 להכריע, וכמובן לשמור על העורף שהם לא יוכלו להיכנס פנימה. זה עבד מצוין בהרבה מלחמות. אבל במשך הזמן המלחמה השתנתה לחלוטין. היום זה כבר לא מלחמות בחזיתות רק, זה מלחמה שהתפלו במדינת ישראל, בגוש דן, בחיפה, על חברות חשמל ומים, על גז ועל אסדות גז, על מחנות צה"ל, על מטרות אסטרטגיות ותשתיות, אלפי טילים מדי יום. הם בנו 250,000 טילים ורקטות מסביב למדינת ישראל. זה בערך אלפים כל יום, לא עשרות כמו בצפון שהם מחרבים לנו את הצפון ואין לנו תשובות. תאר לעצמך שעכשיו זה אלפים על כל המדינה. עכשיו, החבורה הזאת, שהיא קמה, זה אותו מל"ל, הייתה אמורה להציג לממשלה את מה שצריך לעשות להמשך, כלומר להסתכל קדימה, ללמוד את זה מבחינה אסטרטגית, להחליט מהו האיום הצפוי לא עכשיו, בעוד 3 שנים, בעוד 5 שנים, בעוד 10 שנים, ולהתכונן עליו מראש, לא כשזה קורה. תגיד, זה לא אנשים של חלוץ עדיין יושבים שם? אז עוד לפני זה אני אגיד לך מה הם היו צריכים לעשות ולמה הם לא עושים ומה קורה. אז הם התחילו לעשות תוכניות עבודה, הגיעו לממשלה, ניסו להכניס לדיוני הממשלה, הקבינט, דיונים פעם בכמה חודשים על אסטרטגיה ביטחונית ותפיסת ביטחון חדשה, שמטפלת היום באלפי טילים ביום, גם אם אתה עובר את החזיתות לתוך מדינות אויב, עדיין הטילים יפלו לך בתוך העורף, כך שזה לא, התפיסת ביטחון של בן גוריון כבר לא תופסת. כל זה הם מנסים לעשות. אני ישבתי אצלם 2 שעות, הם אומרים לי בריק, אף שר זה לא מעניין אותו, ראשי ממשלות זה לא מעניין אותם, זה לא רק ביבי. אין דיונים בכלל אסטרטגיים על תפיסת ביטחון לאומית לשנים הבאות, שאתה מתכונן כבר לטיל הבא שיהיה, ולא לטיל שכבר קיים. ואז שאתה בונה יכולות, הוא כבר השתנה ואין לך תשובות. אין עם מי לדבר, הם לא רוצים להקשיב. הם מתעסקים ב4 עיניים, ב6 עיניים. ביבי, רמטכ"ל, ביבי, ראש שב"כ ומוסד, ומנהלים את המלחמה בצורה הכי טקטית אפשרית, ללא ראייה עתידית, ללא הכנה עתידית, פשוט כמו במכולת, מה אני אגיד לך? אז אני אומר, רגע אחד, נבחרתם לזה. אז נבחרנו, ביבי הפכנו אותנו למזכירה שלו. לוקחים את היום את המולל הזה ומציבים אותו לכל מיני משימות אחרות, ושמים בראשו גם אנשים שאין להם מושג מה זה בכלל ביטחון לאומי, כמו למשל צחי הנגבי שנמצא עכשיו. זה בכלל בושה. זה פשוט בושה. פשוט האיש הזה לא מבין כלום, ואני אומר לך, יש לי סיפורים, אבל לא משנה. אז תשאל, אוקיי, מי הם החבר'ה? אז בוא נספר לך עוד דבר. בשביל שיהיה מל"ל רציני, היית צריך לקחת אנשים שלנו גויים, ולא חלק מהבעיה, אלא אנשים מקצועיים, שהם אלה הם אינטרסים אישיים,
אין להם ניגודי עניינים, הם יושבים ועל פי החוק הם עצמאים, כמו בית המשפט העליון, החוק מחייב את ראש הממשלה לעשות דיונים על המצע שהם מכינים, להכין את מה שנקרא האיום הייחוס העתידי, להביא את הרמטכ"ל ולהגיד להתכונן לאיום הזה לא רק לעכשיו אלא לעתיד, ואז לעשות תוכנית עבודה ולצאת לדרך. אז זה לא קורה, אמרתי, כי זה לא מעניין את הדרג המדיני. אבל מי הם האנשים? אין להם את הכוח להזיז את זה גם. זה חבר'ה שרובם השתחררו מהצבא, שהם היו חלק מהבעיה. לך תתן למישהו להיות אחראי על העורף, במל"ל, שהוא רק עכשיו היה איש מאוד מרכזי בעורף. אז הוא בא וספר לך שבעורף הכל נהדר, אף על פי שהכל פשט שם הרגל. כי אם הוא אומר שזה לא בסדר, אז ישאלו אותו, אז אתה היית שם, איך זה קרה? זאת אומרת, האנשים האלה נגועים בניגוד עניינים. מדינת ישראל, כשהיא בנתה את המל"ל, הייתה צריכה לחשוב על זה. אז מי צריך לשבת שם? כי זה אחד הנקודות הקריטיות במדינת ישראל. לכך, אני למשל הקמתי 5 צוותי מומחים. ואמרתי, מי שישב בנושא תפיסת הביטחון, וההסתכלות למעלה, ואיך צריך לבנות אותה, לקחתי בחור שהוא פרופסור לנושא של יחסים בינלאומיים, ומכיר את המטריה מסביב, כולל מה שקורה בארץ, הוא היה גם לוחם בזמנו. לקחתי פרופסורים שמתמחים לא רק, אבל גם פרופסורים מתמחים בכלכלה, ביחסים בינלאומיים בחברה, כי ביטחון לאומי זה לא רק צבא. ביטחון לאומי זה עוטף את כל הרגליים. כלכלה בריאה, חברה בריאה, יחסים בינלאומיים בריאים. אם אתה לא מתחבר עם כולם, אין לך יכולת לבנות צבא, כי הצבא תלוי בכלכלה, ואם הכלכלה לא בריאה, אין גם צבא, ואתה צריך לראות את כל התמונה. לקחתי צוות לגבי הטילים והרקטות, את המומחים מספר 1 בארץ לאלה שבנו את החץ, את אלה שבנו את כיפת ברזל, את אלה שבנו את קלע דוד, אותם טילים שאמורים להגן עליהם בפני האויב, ומפקד טייסת קרבית במילואים, וכמה טייסים קרביים, כלומר את כל מי שמסתובב בכל העניין של לחימה בטילים והתקפה של טילים, שזה המלחמה הבאה בעיקרה. זה צוות שכל כולו טובת המדינה, אין לו אינטרסים, הם עושים את זה בהתנדבות, וככה את הדברים האחרים. כאלה אנשים צריך לבחור למל"ל. אנשים שלא נגועים, אנשים שיש להם אינטרס אחד, טובת המדינה, אנשים שלא רוצים ללכת לפוליטיקה ולעשות מזה הון, אנשים שלא היו בבעיה לפני כן ולכן הם לא מוכנים לדבר עליה. תסביר לי, מה, אף ראש ממשלה לא ידע מה שאתה אומר? לא רק שהם יודעים, הם גם קיבלו, כי דיברתי עם כולם. דיברתי עם לפיד, דיברתי עם בנט. זה ברור, אז איפה זה נעצר? יש היום בעיה לפוליטיקה הישראלית. אתה בוחר היום מפלגות ואתה לא בוחר אנשים. הם לא מייצגים אותך. הם באים לשרוד, אינטרסים אישיים גוברים על האינטרסים הלאומיים. אני אסביר למה אני מתכוון. היום שאתה לוקח שר, שצריך להתעסק במחר, בעוד 5 שנים ו10 שנים, לבנות לשם את המוכנות של המדינה, לא רק בצבא, בכלכלה, בחברה, והוא אומר, הרי לא אני אגזור את הסרט, למה בכלל להתעסק בזה? הוא רוצה להראות לך הצלחות של היום. ובדרך כלל הצלחות שהוא מראה לך היום, זה הברוך של העתיד. זאת אומרת, אין שום ראייה לארוכת טווח לכלום. תסתכל היום על תחום הכלכלה ועל תחום ההתיישבות, תסתכל על נושא הצבא וכל דבר ועניין. אתה רואה שהעולמן צר כעולם נמלה. אין דיונים על הטווח הארוך, כי הם לא יהיו שם, אז למה להתעסק בזה בכלל? זאת אומרת, באים אנשים אינטרסים צרים שלהם, שכל מה שהם חושבים זה איך להיבחר מחדש. הם לא מייצגים אותך, הם גם לא שואלים אותך, ואתה יכול לצרוח ולהגיד, חבר'ה, אתם טומטמים, אבל הם יעשו בסוף מה שנראה להם נכון לעצמם. זה הברוך. עכשיו, גם ראשי הממשלות, תיקח את ראשי הממשלות. אני בא ושואל את השאלה, קח את לפיד, וקח את בני גנץ. הוא לא היה ראש הממשלה, אבל לפיד היה. איך זה ייתכן? והייתי אצל לפיד. איך זה ייתכן כשאתה כל פעם שאתה יושב ועומד בטלוויזיה, יש לך השם אחד. ביבי. הוא מאוד אשם, הדרג המדיני מאוד אשם, אבל גם הצבא מאוד אשם. הצבא, לדעתי, בהרבה מאוד דברים, אשם בעשרות מונים יותר מהדרג המדיני. הם בנו את הכאוס הזה. אז נכון שהדרג המדיני לא פיקח עליהם, לא התעניין בהם, נתן להם תקציב וכל אחד עשה מה שבראש שלו, כל רמטכ"ל, זה הלך לפה, זה הלך לפה, מין רכבת תארים שאין לה כיוון. אם אתה אדם אמין,
אני אומר ללפיד, תגיד את האמת לעם. יש לנו בעיה עם הדרג המדיני, ויש לנו בעיה עם הדרג הצבאי. אבל שים לב, הדרג הצבאי מבחינתו זה פרה קדושה. ולמה הוא לא נכנס? אני נותן את הדוגמה של לפיד, זה נכון גם לבני גנץ, הוא היה ראש ממשלה, ולא היה שר ביטחון, מה שהוא עושה היום אותו דבר. זה נכון גם לכל אלופים שיושבים היום בערוץ 12 ומדברים, או בערוצים אחרים. הם מדברים על השם ביבי נתניהו, ולא אומרים מילה על האשמה של הצבא. הרי הצבא לא מסוגל היום לנצח בזירה אחת החמאס. איך הוא ינצח מלחמה רב זירתית ב5 זירות ביבשה, שאין לו גודל של הצבא, שיכול להיות ביותר מזירה. אתה תילחם מול החיזבאללה, יהיה לך מהומות ביהודה ושומרון, לא יהיה לך מי שיגן על התושבים. יהיה לך מהומות בתוך ישראל, לא יהיה לך מי שיגן על התושבים. יהיה לך מתוך ירדן מעבר של כל מיני מיליציות פרו-איראניות, לא יהיה לך מי שיעמוד מולם, אין לך גודל של צבא. אם המצרים ייכנסו, בכלל אפשר לסגור את הדלת. זאת אומרת, אתה רואה שכולם מדברים ברמה של אינטרסנטיות. למה הם לא עושים את זה? כי הם לא רוצים לאבד, אם זה אלופים בדימוס, קשרים שלעיתים זה הכלכלה ורווח גדול, מכירת נשק. אבל פה אני חושב דווקא הפוך. בואי ניקח את הזמן שהגנץ היה שר הביטחון. ראה את הדברים האלה. הוא קיצץ את הצבא. אם הוא לא היה מסכים לקונספציה הזאת, הוא היה צריך לקום ולצאת וללכת. זה רק היה נותן לו יותר נקודות, כי הוא קם, עזב את התפקיד, התנגד לזה ויצא. זה יכול לתת רק את הנקודות פוליטיות. כן, אבל הבעיה שהם לא עושים את החשבון הזה. הם לא לוקחים אחריות על כלום. לא עולה לדעת שהרצי הלוי, שהשם בצורה יסודית במה שקרה בעוטף עזה, עד הרגע האחרון הוא יודע את כל הדברים, הכל אמונח, שעתיים לפני זה פורץ, הוא מחליט לא לעשות שום דבר. והוא יכול להמשיך איתנו. אין אחריות. הם למדו שבפוליטיקה הישראלית, מי שמקבל אחריות ורוצה להרוויח נקודות, מפסיד. הוא נזרק לפח השפעה של הציבור. הציבור מהר מאוד שוכח שהוא לקח אחריות, ועושה כיפה כאלה, מי שבא במקומו. הם למדו שעם הציבור הישראלי אסור לקחת אחריות. זה לא נותן נקודות, זה לא נותן שום כיוון. הם נלחמים על ההישרדות האישית שלהם. כולם, בדרג המדיני, בדרג הצבאי, והאינטרס הלאומי כמעט ולא משחק פה. אם זה מתחבר, מצוין. אם זה לא מתחבר, קודם אני, אחרי זה האינטרס הלאומי. תראה, אין ספק, אני כתבתי ועוד לא הוצאתי את זה, שיש אשמה ישירה לרמטכ"ל, לגלנט, במה שקורה בתוך עזה. קודם כל, בשקרים שאנחנו עוד אוטוטו מנצחים. רק עכשיו, דרך אגב, גלנט הכריז שזה קשקוש מיטוט החמאס באופן מוחלט. עד לפני חודש הוא אמר שהנה כבר הם מתמוטטים, הם כבר בורחים במנהרות, כבשנו את עזה, אנחנו שולטים בהכל, ופתאום ספר סיפור שאני מדבר עליו חצי שנה. הוא לפני כמה חודשים סיפר שאנחנו עוד מעט תוקפים את החיזבאללה. כן, והוא רצה לתקוף את החיזבאללה והמליץ על זה לביבי, ואני גם את זה עצרתי עם ביבי, כי אם זה היה קורה בתחילת הלחימה, לפי שהוא המליץ, הוא היום מספר, חבל שלא עשינו את זה, אתה לא מסוגל להשמיד את החמאס, היום אתה כבר מודה בזה, אז אתה היית יכול להתעסק עם החיזבאללה שהיה פותח לך מלחמה אזורית עם איראן וכולם, כשאתה לא מוכן, וידעת שאתה לא מוכן, הרי ישבתי מולך. אתה שר ביטחון, והסכמת שיש בעיה, אז מה אתה מגלגל כאן ומנסה להציץ את המזרח התיכון, בגלל שאתה פצוע נפשית? בגלל שאיבדת את הרציונל, אתה רוצה להראות הצלחות, אתה לוקח סיכונים על המדינה, אתה מאמר במדינה. עכשיו, כשאתה בודק מה קרה בתוך עזה, ואני אספר לציבור, היות וקיצצו 6 אוגדות ב-20 שנה, כשאם היינו רוצים לנצח את החמאס, והיה אפשר, היינו צריכים להיכנס פנימה, כמו שנכנסנו, לכבוש שטח ולהישאר בו לפחות שנה, שנתיים, ואז להרוס את התשתיות מתחת לאדמה, שזה התשתיות המרכזיות, שאם אתה לא הורס אותם, את המאות קילומטרים מנהרות, אתה לא יכול לנצח אותם. למה לא נשארנו? כי הצענו את הצבא לגודל מיניאטורי, אותם הלוחמים לא היה להם מחליפים, לא היו יחידות אחרות שיחליפו אותם, אתה לא יכול למשוך אותם 8 חודשים להילחם בלי שאף אחד יחליף אותם, אז יעברו לשיטת הפשיטות. מה זה שיטת הפשיטות? כמו שאמרת, ח'אן יונס כבר פעם 5, עזה פעם 4, ג'באליה פעם 3, נכנסים ויוצאים. נכנסים ויוצאים, כי אי אפשר להישאר בפנים, כי אין מי שיחליף, אז נחים בחוץ, נכנסים. בצורה כזאת אי אפשר למוטט את החמאס. מהסיבה
כשאתה נכנס, אתה לא פוגש אותם והורג אותם, ולאט לאט אתה מקטין את גודלם. משום שגרילה לא נלחמת פנים אל פנים מול צבא. גרילה נלחמת מתחת לאדמה, יוצאת מהבורות, יורות טיל ונעלמת. גרילה שמה לך מטענים ומלכודים בבתים שאתה נכנס ומתפוצץ, ואנחנו נכנסים כמו מטומטמים, לא בודקים שום בית בצורה מסודרת, כמו ירי של פגז או של מטוס, של ארטילריה, לפני שנכנסים על מנת לוודא שאין שם מישהו שיפוצץ לנו את המטען, ונהרגים ונהרגים ונהרגים, בלי שאנחנו באמת הורגים אותם. כל הסיפורים על עשרות אלפים ואלפים ומאות וכל מלחמה ופנים אל פנים, זה בלוף גדול. תראה, הרמטכ"ל משקר את המדינה. הוא מספר לעם ישראל שהרגנו להם 900 לוחמים ברפיח. אני מדבר עם הלוחמים שנלחמים כבר 4 חודשים שם. מג"דים, מ"פים, חיילים אומרים, זה בלוף ענק. איפה התמונות? איפה אנשים? אנחנו לא נפגשים איתם. הם לא יוצאים מולנו, הם לא רוצים. הם לא נלחמים בצבא, הם רוצים להתאים לנו מטענים, והם מצליחים, כי אנחנו נכנסים לבתים ונתפוצצים. אנחנו נמצאים למעלה, רוב הזמן זה שקט לחלוטין. לפעמים חוטפים איזה טיל, לפעמים עולים לאיזה מטען. אנחנו נמצאים מעל ציר פילדלפי, על מתחתנו 50 מטר, מ-15 מטר ומטה, 50 מטר, יש מאות מנהרות שאנחנו לא מגיעים אליהן, כי צריך לעשות חפירה של 14 קילומטר, לאורך הציר, עומק של 50 מטר, לחשוף את כולם, ואז להגן על זה, אבל צה"ל... וזה כבר בשטח מצרים. הציינו את זה לשטח מצרים, אבל המצרים לא מוכנים, אבל אצלנו לא מתכוונים לעשות את זה, כי זו אופרציה מאוד מסובכת, וגם לשמור על זה מאוד מסובך. אז הם אומרים לי, רק כל יום שני ושלישי, אנחנו נמצאים למעלה. מדי פעם מקבלים איזה ציח, להיכנס לאיזה בית ולשטח אותו. לצערנו הרב, הרבה פעמים גם אנשים נכנסים ומתפוצצים ונהרגים שלנו, אבל אנחנו לא שולטים על כלום מתחתנו. ובא הצבא מספר ציר פילדלפי, אנחנו שולטים במעברים, אנחנו חוסמים, בלופים, אנחנו הרגנו 900, אבל ככה מספרים גם על ציר נצרים. אותו סיפור, נמצאים למעלה, שזה הרבה יותר קל אצל נצרים. כן, אומר לי גדוד הנדסה, שיושב שם כבר כמה חודשים. בריק, איזה שקרנים אלה. אומר ביבי למשל, הוא לא רוצה שציר נצרים נעזוב, מהסיבה שהוא לא רוצה שיהיה מעבר חופשי של חמאסניקים, לא רק אזרחים, גם חמאסניקים מזוינים מדרום לצפון ולהפך. הם אומרים לי, הם עוברים לתחתנו. אנחנו לא חופרים אפילו מנהרה אחת. כלום. לפעמים מוצאים פה איזה מנהרה, מספרים לציבור, חיסלנו 100 קילומטר מנהרות. אתה יודע מה זה 100 קילומטר של מנהרות? זורקים איתן לתוך פיר של מנהרה, יש חומר שמפוצץ עוד 100 מטר, בזה זה נגמר, זה לפוצץ מנהרה של עשרות קילומטרים, או של 2 קילומטרים וכל מה שקשור בזה. קשקוש, מקום מאוד קטן, המנהרה ממשיכה, יש לה חיבורים אחרים, מתחברת לכל העולם משתו, וגם על זה אפשר לעשות מעקף. זאת אומרת, יושבים היום אלפים מתחת לאדמה, שהם כבר דרך אגב תגברו את הכוחות של אלה שנהרגו עם צעירים, הם פחות או יותר כמו שהיו לפני כן. יש להם אלפים על האדמה מעורבים בתוך האוכלוסייה הלא מעורבת, שאתה היום יורד על חניון פעם רביעית, וכל פעם שם זורק ניירות שיפנו את המקומות שלא יהרגו, הם הולכים החמאסניקים יחד עם הבלתי מעורבים, אתה לא יודע מזה ומזה, הם נראים אותו דבר, ואתה לא הורג אותם. זאת אומרת, הם למעלה, הם למטה, אנחנו אמנם שיטחנו את הערים שלהם למעלה, העולם כועס עלינו, אומר שאנחנו רוצחי עם, אבל זה התשתיות, שזה קצה הקרחון, כי אם לא תפוצץ את המנהרות למטה, לא תחסל אותם. ואת זה אנחנו לא עושים, כי אין לנו יכולת להישאר שם כמה חודשים ברצף, ולהשמיד את המנהרות. זאת אומרת, הגענו לחוסר יכולת מוחלט. ולכן, אחד הנקודות שהיה צריך לקחת בחשבון, וגם אני אומר את זה לא מעט, החיזבאללה כל הזמן אמרה, אני לא יודע אם עכשיו היא כבר תעשה את זה, כי אנחנו מתחילים לאחר את הרכבת, שאם המלחמה תיפסק בעזה, היא תפסיק את הלחימה בצפון, אז אומרים לי, מה אתה תבוסתן? אתה תפסיק. אני לא תבוסתן. אני לוחם יותר מכל אחד שמדבר. אני נלחמתי בחיי והתקפתי. אני מאוד התקפי, אבל אני רוצה להיות עם צבא שמסוגל להתקיף ולנצח, ולא לקפוץ מעל הפופיק, ושאתה לא יכול לנצח. כשאתה נמצא במצב כמו שאתה נמצא בעזה, כל שהייה נוספת זה הברוך שלנו גדול. למה? כי החיזבאללה ממשיך, ואתה
מגיע להתשה מוחלטת של צבא היבשה המילואים. היום הם כבר לא מוכנים להתגייס. אין להם מחליפים ומצביעים ברגליים. יש גדודים ש50% כבר לא מתייצבים, לא מספרים את זה. הם לא מרגישים שנפשית הם יכולים להמשיך כל הזמן בלי שיש להם מחליפים. אנחנו מאבדים את הכלכלה, אנחנו משקיעים טריליונים של כספים, עם הלוואות מאוד יקרות, כי המדרג אשראי ירד, הלוואות הרבה יותר יקרות. יש לנו 100,000 עקורים ועוד הרבה מאוד שלא עובדים, והם לא נותנים גם פרנסה, אבל גם הכנסה למדינה במיסים. יש לנו חרמות של העולם, כלכליות ואמברגו, על מדינת ישראל. אז אנחנו מאבדים גם את הכלכלה, אנחנו מאבדים את העולם, ואנחנו נחשבים כמצורעים, ואנחנו מאבדים את החברה. השנאה בתוך החברה יוצרת גם התפוצצות פנימית. זאת אומרת שמלחמת ההתשה הזאת מרסקת אותנו, לא אותם. הם יכולים להמשיך עוד הרבה מאוד זמן, אנחנו לא. תוך כמה חודשים הכלכלה תקרוס, הצבא היבשה מילואים יקרוס, ואנחנו צריכים למצוא פתרון איך להקים צבא שמסוגל לנצח, ואז להתקיף ולזרום. אנחנו לא שם. כי כל הזמן מספרי סיפורי מייסס לציבור, שהנה אותו כבר מנצחים, אותו גלנט, ועכשיו הוא אומר, זה קשקוש מיטוט החמאס. דרך אגב, כשנכנסים לח'אן יונס, שלא יהיה לך אי הבנה, אתה נכנס לאזור מסוים. רוב ח'אן יונס לא מותקפת. אומרים לי המפקדים והחיילים, אנחנו נכנסים לאיזה אזור יחסית קטן. ואז רואים את התמונות של 5 בניינים הרוסים. כן, אבל כל היתר בכלל לא נגוע. ושלא לדבר, יש כאן אזורים שלמים שכבר לא נכנסת אליהם, כי אין את צה"ל יכולת פשיטות כל כך רחבה. אז הם בונים את עצמם מתחת, יבנו מלמעלה, האמצעי לחימה ממשיכים לזרום מתוך סיני, משום שלא הצלחנו לפגוע במטרות. ויש כאן איזו מחשבה שאם נתפוס את סנואר, או נהרוג אותו, אז זה יהיה ניצחון ענק. קשקוש. לפחות תמונת ניצחון. תמונת ניצחון לא בונה ניצחון. זה בדיוק מחזיק ליומיים, כי יש להם מחליפים. קח את נסראללה, שהרגו את קודמו, והוא בא והוא הרבה יותר חמור מנסראללה. זאת אומרת, היום לעולם הערבי, יש לכל אחד מחליף. אתה לא תשמיד את נסראללה, יהיה לך תמונת ניצחון, אבל לא תנצח. אני אגיד לך יותר מזה, גם כשהרגת את הרמטכ"ל של החיזבאללה, ואת אסמאעיל הנייה בטהרן, מה בעצם יצרת? כולנו רוצים שהנבלות האלה יהרגו, אני מסכים עם כולכם. תעשו את זה בעיתוי המתאים, כמה שעשיתם עכשיו, בעיתוי הזה קוממתם את כל העולם הערבי נגדכם, הם מתייצבים ומאיימים מחר לראות עליך תגובות. לך אני אומר, צריך להתפלל שהסיפור הזה במצרים יגיע לאיזו בשלות. כי אם זה ייגמר בלי שום דבר, והם יגיבו כמו שהם דיברו שהם יגיבו, לא תהיה לנו ברירה ואנחנו נגיב בחזרה, וכאן יש הסלמה למלחמה אזורית, אלפי טילים מדי יום, לא רק על הצפון עשרות, אלא אלפים על כל מדינת ישראל. ישראל לא מוכנה לזה, לא בעורף, לא ביבשה שהוא צריך ללחם בשש זירות שהתפרצו שם גם ביבשה. אין לנו היום מערכות שהיינו צריכים לקנות אותן כבר 20 שנה, כמו חיל טילים, כמו לייזר עוצמתי, כמו להכין את העורף, כמו נ"מ נגד כטב"מים, שהוא נותן תשובות מצוינות, זה 6,000 כדורים בדקה, וגם את זה לא קנינו, דיברתי על זה עם כל המפקדים, ועם כל הרמטכ"לים, ועם כל שרי הביטחון, כולם אמרו, אנחנו כבר קונים ולא עשו שום דבר, כל גרוש הולך לעוד מטוסים, פשוט איבדו את השתנות, לא הבינו שמטוסים לא מנצחים כבר מלחמות. היום באוקראינה אתה לא רואה מטוסים בכלל. הכל הופך לכטב"מים ומל"טים. מטוס אחד, F-35, שעולה $80 מיליון, אתה קונה בזה 4,000 כטב"מים, שכל כטב"ם זה $20,000. כטב"מים מתאבדים. למה אתה צריך עוד 3 טייסות? קח כמה מטוסים, תקנה עוד 10,000 כטב"מים. כל העולם מבין שזה האיום הכי מרכזי שקיים היום בעולם. ואם אתה לא רוצה לקנות 4,000 אלא מל"ט או כטב"ם יותר משוכלל, אז תקנה במטוס אחד 3,000. ישראל לא עשתה את זה. היום מחפשת כטב"מים. מי שהיצרנית של הכטב"מים הכי טובה, מקצועית בעולם זה אנחנו. אבל מוכרים את הכל החוצה. הם לא התעניינו בזה. זאת אומרת, הם בנו את העולם של העבר. הם לא בנו את עצמנו למלחמה עתידית. לא סתם אמרתי על חלוץ, על מל"ל. כי נראה לי, כל העניין הזה של מטוסים זה הכל חלוץ. זה לא רק חלוץ. זה אז נשאר. זה לא רק חלוץ. תראה, מה שקרה, יש חיל האוויר בנה לובי
מאוד חזק, שהוא בנוי בעיקר מאלופים של חיל האוויר שהשתחררו, מפקדי חיל האוויר בעבר, ועוד אחרים, לובי שהוא מכופף את יד הצבא והולך עם מדינת ישראל אחורה. למה? כי הם מצליחים להגיע לכל תוכנית של תקציב של צה"ל. הם גם שתלו את האנשים במקומות שמחליטים על התקציב בתוך צה"ל. הם חזקים, שהם באים להתמודד מול היבשה, היבשה לא מגיעה עם תוכניות. הם לא מסודרים. והרמטכ"לים חלשים. והם דוחפים עוד ועוד מטוסים, במקום לבנות צבא למלחמה הבאה, כמו שכל העולם. הם אצלם רק מטוסים, מטוסים טיילים ב-60 מול טילים ורקטות. הם טובים מול מטוסים שהיו בעבר, אין כבר מטוסים כאלה, כי המלחמות נגמרו עם מטוסים. ויותר מזה, אני יודע למה הם דוחפים את המטוסים, כי כולם בחברות ובדירקטוריונים, בעסקים. ממש כך. ארצות הברית, יש לה אותה בעיה. אלה שיצרניות המטוסים, F-35 אחרות, רוצות שאנחנו נקנה בסיוע האמריקאי מטוסים, מעניין אותם כשתקד כל הלייזרים והסיפורים של ישראל. זה נותן להם פידבק ענק של יכולת להתרומם, כי צה"ל קונה המון, רק לאחרונה, וזו הטרגדיה הגדולה. אחרי שהמלחמה התחילה, הבינו שבלי עוד 4 אוגדות לפחות אי אפשר לנצח את חמאס. הם הבינו, הנה, גלנט היום מודה, קשקוש. זה לקח מרכזי שהיה צריך עכשיו לפתח ולבנות עוד 4 אוגדות. יש את החיילים, 40,000 נמצאים בבתים ולא מגויסים, מתוך היחידות שביטלו בעבר, והם לא מגייסים אותם, היו יכולים לבנות רק עם 40,000 4 אוגדות. אז לא עוסקים בזה בכלל. החליטו על 18 מיליארד דולר. 18 מיליארד דולר. עכשיו זה כבר קפץ ל-20 מיליארד דולר. מכל הסיוע החוץ האמריקאי ל-15 שנה הבאות, שמושכן לחלוטין לקנות עוד כמה טייסות F-35, מסקרים וכל מה שקשור בזה, וכמעט כלום לחיל טילים. חיל טילים אחד, שזה אלפי טילים מתוך משגרים ניידים, שיורים, לא צריכים שדות תעופה, לא צריכים אלפי טכנאים, לא צריכים אלפי אנשים בתוך בסיס, לא צריך מסלולי תעופה, שזה עולה מיליארדים להחזיק את המטוסים ואת כל ה... כמה אנשים צוות טיפול של מטוס? נראה לי 40 איש, נראה לי. אני לא יודע בדיוק את המספר, אבל זה הרבה, ואחת הבעיות שגם הם בורחים היום ולא רוצים להישאר בצבא, בגלל כל הברדק שאני מדבר איתך עליו. היום חיל האוויר מאבד את התשתית המקצועית שלו. רק בשנה האחרונה עזבו את הצבא, רוצים לעזוב את הצבא, 900 סרנים ורבי סרנים לא רוצים להיות בצבא הזה. 900. בימים כתקנם זה היה בין 100 ל-120. תראה לאן הגענו. בורחים מהצבא, הם לא רוצים להיות בצבא בינוני, שלא יכול ליישם את הדברים הכי בסיסיים של לנצח מלחמה. הם רואים את מה שקורה, והטובים שלנו בורחים מהצבא, לא רוצים להישאר בו. אז הם מחליטים עכשיו 18 מיליארד דולר. על מטוסים שעוד 5 שנים יגיעו, יכנסו למוזיאונים, כי רובם המלחמה תהיה כבר עם הלהטים בלי טייסים ועם כטב"מים. ככה כבר באוקראינה נלחמים. ככה העולם נלחם. ולא קונים עוד ועוד מטוסים שלא מסוגלים להשמיד את אלפי המשגרים מסביב למדינת ישראל. היה צריך... ומשגר עם כמה רקטות, שיש לו אותו טיל שהמטוס יורה, רק הוא לא צריך לתרומם משדה טובה ולחזור, והוא יורה מעל הים לטווחים של 100 קילומטרים, אותו משגר עושה אותו דבר. רק הוא משגר, והוא ירה ונעלם, אין כל ההחזקה הנוראה והאיומה הזאת, וכבר בליברמן המליץ לעשות את זה והחליט לעשות את זה, אבל כשהוא עזב, גנזו את זה כי רצו את הכסף לעוד מטוסים. לכן הם גם לא קנו נ"מ, שיגן על המטוסים שלהם מול כטב"מים, לכן הם גם לא פיתחו לייזר עוצמתי, שהיום הקרן לייזר זה כמה מאות דולרים בו בזמן... שתכל'ס זה כבר היה צריך להיות היום מוכן. כן, אבל הם שקעו בתרדמה, הם רק מטוסים, ויש את הטכנולוגיה, עם ארצות הברית, אני אחד הבקיאים בעניין, אני עובד עם הצוות הזה, שאומרים, פרויקט לאומי, ישראל, ולפחות עכשיו נתחיל, גם את זה הם לא מתחילים, ויש לנו את הטילים הכי יקרים בעולם, מצוינים, חץ עולה 3 מיליון דולר. קלע דוד, $1 מיליון. כיפת ברזל, טיל אחד, רקטה, $100,000. אין למדינת ישראל משאבים בשביל להחזיק מלאים גדולים. תוך יומיים לא יהיה לך מלאים. ואז הכל ייפול עליך בלי יכולת. אז החבורה הזאת לא חושבת קדימה מטר. הכל לקנות עוד מטוסים. תחמושת חסרה. אז ארצות הברית תעזור, אבל הם רבים עם ארצות הברית, במקום לעשות ברית הגנה עם ארצות הברית. כי למדינת ישראל אין שום יכולת הישרדות בעצמה.
ללא המשאבים שארצות הברית תעזור לה להתחרות עם המשאבים העצומים שיש לעולם הערבי, עם הרוסים והסינים שחברו לאיראן. הם כל שנה עוד מוסיפים אלפי כטב"מים וטילים לארסנל שלהם. אתה חייב להתמודד עם הדבר הזה, עם מעצמה שלידך, עם משאבים שלה בשגרה, ועם העזרה שלה במלחמה. וזה עושים עם ברית הגנה, שמחברים לברית הגנה הזאת גם את סעודיה והאמירויות, וכנגד הברית שנולדה סין, רוסיה ואיראן. מי עוסק בזה? תראה מי זה חבורה שמנהלת את המדינה הזאת. שום דבר לא קורה. הם מתעסקים בעכשיו ורוצים חמיכות כפיים ומדליקים נצוצות שיכולים לשרוף את כל מזרח התיכון. תגיד, אם אנחנו מדברים שבעצם לא רואים את האור בסוף המנהרה מבחינת תמונת הניצחון, איך אתה מבחינת הפסקת לחימה והסכם עם חמאס? יכול להיות שזה שני דברים שונים. תראה, אני לא יודע איך הם מנהלים את המשא ומתן, ולמה הם מנהלים כפי שהם מנהלים. אני לא שם, אני לא רוצה להחליף אותם, כי זו משימה מאוד מאוד קשה. ולכן אני אומר שמדינת ישראל, עזוב כרגע הסכם, חייבת להחליט לעצמה על פסק זמן, כי כל יום שעובר בעזה, היא יורדת, היא צוללת לעומקים יותר גדולים. החיילים שלנו נהרגים, הם כמעט באמת לא נפגעים מחוץ לשקרים שמספרים לעם ישראל. הם שולטים למעלה, הם שולטים למטה, יש להם את כל האמצעים שזורמים. הם עכשיו שקטים, אבל ברגע שירצו, יתחילו להתרומם מחדש. אתה צריך עכשיו, בשביל באמת להדביר אותם, להגדיל את הצבא שלך, להיכנס לשם, להיות שם השנה ולהחריב להם את המנהרות, רק ככה תוכל לנצח. אתה זוכר ששאלו את ביבי בהתחלת אוקטובר, באיזושהי מסיבת עיתונאים, למה לא התחלת ולא נכנסת לעזה לפני שנה? הוא אומר, אבל אתם לא נתתם לי את התמיכה. מה הייתם עושים אם הייתי אומר, מכריז שאני נכנס לעזה? אז אני שואל אותך דווקא על זה, שאתה אומר, אוקיי, אנחנו נצא, אנחנו נתחזק, נסדר את השורות, ואז עוד פעם ניכנס. מי ייכנס? לא. למי יש ביצים להיכנס עוד פעם לעזה? לא, אז אני אגיד לך, היום להמשיך, זה עובד לרעתנו. אין טעם, זה הורס לנו את המדינה. אנחנו מתרסקים, כלכלה, חברה, הכל מתרסק לנו. זה חוכמה גדולה. תראה, כשאני אומר את הדברים, תבוסתן! יש לנו, לצערי הרב, עם שרובו אדיוט באי. בור ועם הארץ. אין לו מושג. הוא יגיד לך, אסור לעזוב את ציר פילדלפי. מי שרים ומטה לא מבינים שאנחנו לא מחזיקים בציר פילדלפי למטה כלום. אז מה אתה יושב שם למעלה כשאתה נמצא באיזה מבנה שאתה גם מסתכן בזה שיפגעו לך בעשרות חיילים שנמצאים באותו מבנה? הם לא עושים שום דבר במשך שבועות. הם מקבלים צליח פה ושם להרוס איזה בית. לעתים הם נכנסים לבית ונהרגים. הם לא שולטים למטה ואומרים לי, אתה מפקדים, איננו מה לחפש פה. שום מטרה כאן לא מיישמים. מה? הציבור את זה עוד לא רוצה להבין. אנחנו, הכל מתוך הבטן, חוסר הבנה. זה כמו, אני תמיד נותן את הדוגמה של בר כוכבא. רצה לנצח את הרומאים, מעצמה. והחליט לצאת נגדם, הוא צדק. הם לא רצה שהם יכבשו לו את מדינת ישראל. מה קרה? היות ולא היה לו את היכולת, במקום לסלק אותם, סילקו את מדינת ישראל ל2000 שנה, ושחטו לנו אלפי אנשים, אם לא מאות אלפים. אתה חייב להיות מוכן לבצע את מה שאתה רוצה, כי אם אתה לא ומנסה לעשות דברים שאתה לא יכול, גם אם אתה צודק, אתה קורס. ואת זה הציבור לא מוכן להעביר. אם תעשה דברים שאתה מאוד צודק שצריך לעשות אותם, אבל אין לך מסוגלות לעשות אותם, במקום להצליח תקרוס. ולכן אתה צריך אותו פסק זמן, להגדיל את הצבא, לרכוש אמצעי לחימה ש20 שנה כבר היית יכול לרכוש, כמו חיל טילים, כמו לייזר עוצמתי, כמו כטב"מים, כמו הכנת העורף, וכל הדברים הנוספים. תכין את עצמך כמו שאלה שמולך הכינו את עצמם. הם חשבו חכם. אתה נשארת בעבר. עם תפיסת ביטחון של בן גוריון, בלי להבין שאתה תעבור לתוך סוריה או לתוך לבנון, האלפי הטילים ימשיכו ליפול לך בתוך מדינת ישראל. וכל החכמים האלה, בואו נמשיך בכל מצב, שהם לא מבינים שהצבא לא מסוגל להמשיך. תראה לך, המלחמה האזורית זה לא רק באוויר, זה לא רק אלפי טילים ביום, זה 5 זירות שמתפוצצות ביבשה. כוח רדואן מנסה לחדור את הגבול לתוך ישראל, כבר היום יש חשש שהם מתכננים לעשות את זה. הסורים והמיליציות הפרו-איראניות יחדרו לתוך רמת הגולן. גבול לבנון 400 קילומטר שדרכו הם מבריחים כבר שנים, מאות אלפי כלי נשק לקיצוניים, גם ביהודה ושומרון וגם בישראל, לא מוגן בכלל, אין צבא. יעברו מתוך ירדן,
התפוצצות ביהודה ושומרון, זה כבר הזירה הרביעית, התפוצצות עשרות אלפים ירוצו לתוך הבתים, אין צבא שיגן עליהם, כי הצבא יכול להיות במקום אחד, נניח שהוא מרכז את עצמו מול חיזבאללה. אין מי שישמור על כל העם, והתפוצצות בתוך ישראל עצמה. שקיצונים רצים ויורים. זאת אומרת... ופה זו שאלה. כן. אם אתה מבין, ובאולפנים אומרים את גם דעות שלך, גם יושב נסראללה, וגם יושב סינואר, וגם ישב דף, וגם ישב עניה. כולם שומעים. בניגוד אלינו, הם יודעים עברית. אנחנו לא יודעים ערבית. לא, אז בואו נסביר. לא, רגע, אז השאלה היא כזאת. הם שומעים את זה. מה, אתה חושב שהם לא יודעים את זה? הם יודעים את זה. בלי שאני מדבר, הם יודעים את זה. אז הם לא רואים מה הם עושים לנו בצפון? הם לא רואים איך כל... לא, השאלה שלי, כן. למה עדיין יושבת חיזבאללה עם כל החולשה שלנו בדרום, ולא תוקפת אותנו? אז אני אסביר. האיראנים היום, בניגוד למה שהיה בעבר, שעשו להם סנקציות והסכמי גרעין שלא התקדמו בתקפה של אובמה, הם רצים היום לגרעין באופן חופשי. הם כבר נוגעים בגרעין, ועכשיו הם רק צריכים להחליט, לאסוף את זה, את החומר שיש להם, לבנות פצצה גרעינית. הם עשו הסכם עם הסינים ועם הרוסים, שבעצם ההסכם הזה בא להגיד, אנחנו ננשל את ארצות הברית וישראל מהאזור, נקודה. ולכן הם מזרימים משאבים ענקיים של אמצעי לחימה, טילים, רקטות, קדיים, כל שנה זה גודל בקצב אדיר. הם בעצם אומרים, אנחנו צריכים עוד שנה, שנתיים להיות בגרעין כבר ביד, ליצור מאזן אימה מול ארצות הברית וישראל, ואז נוכל הרבה יותר בחופשות להפעיל את היכולת הקונבנציונליות שלנו, שזה כמו פצצה גרעינית, רק בלי נשרות גרעינית. היכולת הקונבנציונלית שלהם יכולה להשמיד מדינת ישראל בלי נשרות גרעינית, וזה אין ויכוח היום בעולם, מותר להם לעשות. אמנת ג'נבה לא אוסרת את הירי בטילים, אלא רק ירי רק שיגור. זאת אומרת, הם צריכים את השנתיים-שלוש. כי אם היום מתחילה מלחמה אזורית ואנחנו חוטפים באבי אבינו, גם הם חוטפים באבי אביהם. הם יכולים לאבד את כל הכלכלה שלהם, הם יכולים לאבד חלק מהגרעין, שזה לא יגרום להפסקה לחלוטין, אבל זה ישה. יכול להיות שאתה צודק, אבל מצד שני, יכול להיות שמצב כזה, כמו שהיום, שפל של מדינת ישראל, לא יחזור יותר. יכול להיות שגם אנחנו נתחזק עוד 3, 5, 10 שנים, ואז לא יהיה להם אפשרות לסלק אותנו מפה. לא, אז זה בדיוק מה שאני אומר. אנחנו צריכים להתחזק כמה שנים, ולהיות מסוגלים לתת תשובה על הטילים שלהם, עם לייזרים, עם חיל טילים, עם מטוסים, לא לכיוון הטילים, אבל מול יעדים אסטרטגיים, כי מטוסים נצטרך בכל מקרה, עם יבשה יותר גדולה. זה בדיוק אנחנו צריכים. אני בא ואומר, אני רוצה לתקוף אותם כשאני יכול. אני אומר לכם שאנחנו, אם לא נגיע למצב הזה, שנהיה מסוגלים לתקוף וליזום, שיש לנו יכולות ולהגן, אז אנחנו לא נהיה פה. אבל בשביל שנוכל לעשות את זה, ולהם הם רוצים את הזמן, אנחנו צריכים לנצל את הזמן הזה גם לברית הגנה עם ארצות הברית, שתבנה ברית הגנה עם מדינות ערביות, שהם יהיו מה שנקרא הגוש שעומד מול הגוש הרוסי, הסיני והאיראני, צפון קוריאה וכל מה שקשור. ברגע שיהיו שני גושים כאלה, כמו בזמנו, שהייתה מה שנקרא המלחמה הקרה בין רוסיה, ברית המועצות לארצות הברית, וזה מה שמנע את הנשק הגרעיני, כי כל אחד הבין שמי שזורק ראשון לנשק גרעיני, הוא כבר יכתוב בעצמו. אתה חושב שהיום, דווקא במלחמה בין רוסיה לאוקראינה ופה באזור שלנו, האם הנשק גרעיני זה מה שמפחיד את מישהו? שמע, פוטין... הוא כבר לא מדבר על זה. אבל הוא מדבר. גם שפלשו לא, אני אגיד לך למה הוא לא מדבר. פוטין הבין, והוא אמר, הוא ממש איים. יש לו גם נשק גרעיני טקטי, זה נשק שהוא אם אפשר להשתמש, זה רק טקטי היום. נכון, זה לא להחריב מדינה, זה להחריב עיר. בדיוק, כן. ולמה הוא בכל זאת לא הלך על זה? משום שהוא הבין שברגע שהוא ישתמש ראשון, זה גם ייפול עליו. שהיום ממליץ... לא, אתה טועה פה. למה? כי ברגע שהוא איים ואמר, אם משהו יקרה, אז אנחנו נתקוף עם נשק גרעיני טקטית. ואז ביידן אמר לו, ברגע שאתה תתקוף עם נשק גרעיני טקטית, אנחנו נסגור אותך בכל הכיוונים על סנקציות. זה מה שביידן אמר לו. אז ביידן אמר, אבל לך אני אומר, זה תחילתה של מלחמת עולם. הסנקציות וחונקים, אז הוא עוד משתמש בעוד אחד, והנה מתחילה לך מלחמת עולם שאף אחד לא שולט בה. ברגע שהראשון שישתמש בנשק גרעיני, זה רק עניין של זמן שיגיע קיצו.
בוא נגיד, והרבה אומרים, יש לנו נשק גרעיני, לנו לא זורקים אותו על איראן, על החיזבאללה. אנחנו נזרוק נשק גרעיני, אם אכן יש לנו, אז גם אם איראן תושמד לחלוטין, ולא תוכל להשיב לנו מולנו בנשק גרעיני, אז צפון קוריאה תירה עלינו, פקיסטן יראו עלינו. זאת אומרת, הגוש המזרחי אל מול הגוש המערבי, ברגע שאתה מתחיל לשחק במשחק של גרעין, איבדת, יכול להיות את כל העולם, אבל בטח איבדת עצמך לדעת. אין היום, ולכן כל השנים, מאז שזרקו על ירושימה ועל נגסקי, 2 פצצות, והגיעו כמעט למאבקים גרעיניים, ברגע האחרון הם אמרו, רגע, אם אתה זוכר את המשבר בקובה, נכון. מול קנדי, זה כבר כמעט קרה. וברגע האחרון הרוסים אמרו, לא ממשיכים, כי אנחנו לא רוצים מלחמה עולמית, זה אנחנו אמנם אולי נחריב את ארצות הברית, יחריבו גם אותנו, אז מה יצא לי מזה? זאת אומרת שהיום נשק גרעיני למדינות זה מעין לגיטימציה להגיד, אני מעצמה, אני חזק, אני מבטיח שאתה לא תשתמש בנשק גרעיני, אבל אני אבנה מולך יכולת קונבנציונלית עם עוצמה כזאת שיכולה להשמיד אותך גם בלי נשק גרעיני. והם היום רוצים להגיע לזה, ולכן הם לא ממהרים למלחמה אזורית שתשמיד אותם. גם ישראל יכולה להיות מושמדת, כי אם הם היו רוצים את זה, הם יכולים כבר לעשות את זה. תדע לך, שנפתחה מלחמה ב7/10, שהם פושטים על החמאס, אם החיזבאללה הייתה מחליטה במקביל לצאת ולכבוש את הצפון, עם אלפי טילים שמלווים אותה, היו מחרבים לנו את המדינה, זה היה הופך למלחמה אזורית. למה הם לא עשו את זה? כי הם אמרו, זה לא הזמן. בואו נתבוא, עם האיראנים יד ביד. לא נלך למצב של החרבת המדינה אם נחרב בעצמנו. אני לא חושב, כי נראה לי שגם נסראללה, שראה את התגובה שלנו בהתחלת מלחמה בעזה, הבין שיכול להיות שגם אנחנו נתקוף אותו בצורה כזאת ונמחוק את לבנון ממפה. הוא עדיין אז באוקטובר לא הבין שאין לנו כוח. הוא לא חשב על זה שאין לנו כוח. הוא עדיין היה בקונספציה שאנחנו פשוט נמחוק את הבהירות. תשמע, הוא לא עשה את זה לא בגלל שהוא חשב שהוא מרחם עלינו או מרחם על עצמו, אלא לדעתי האיראנים אמרו לו, זה לא הזמן. ההתקפה של החמאס על עוטף עזה הביאה להם את ההישג הכי גדול מבחינת קיטוע הברית של ארצות הברית, ישראל וסעודיה. זה מה היינו בדרך, אבל זה נקטע שם, וזה כבר הישג ענק. הם לא נתנו לנו להתחבר, כל העולם מתעסק על מה שקורה בעוטף עזה, וזה מבחינתם נותן להם את הזמן, מצד אחד, שאנחנו לא נבנה את הגוש שלנו, ומצד שני יש להם את הזמן לבנות את פצצה גרעינית. זה הכיוון, וגם שלא נהרוס להם את הכלכלה ונחריב להם את המדינה. זה הסיפור שמסופר פה. עכשיו, אנחנו במקום להבין את זה, ולעשות הכל בשביל ליצור ברית הגנה עם ארצות הברית, אנחנו לא רבים עם ארצות הברית, אנחנו מאבדים את אירופה. אירופה, כולם שונאים אותנו. הם אומרים, האנשים האלה לא שפויים, משחקים באש, ולא רואים שהם מאבדים את העולם. זאת הבעיה שלנו, במקום להתחבר וליצור את הבריתות, כי לבד לא נוכל לשרוד פה, דרך אגב בן גוריון אמר את זה. הוא אמר, בלי מעצמה לידינו, המדינה קטנטונת, משאבים מוגבלים, לא נוכל לחיות פה לאור זמן. אנחנו צריכים מעצמה שתשתף אותנו במשאבים ותילחם איתנו. אנחנו במקום להוביל לשם, מאבדים את אירופה, מאבדים את ארצות הברית. אפילו הנסיעה החדשה, אם היא תהיה כזאת, שמה... חס וחלילה. היא אומרת שהיא חושבת כבר על אמברגו נגד ישראל. רק שתבין לאיזה רמה זה חס וחלילה. רק שתבין לאן זה מגיע. ואנחנו בשביל לבנות את העניין הזה ולראות את ההישרדות הרב, שעוד שנים רבות אנחנו מתעסקים בעכשיו, וכל יום יוצרים מצב שיכול להפתח מלחמה אזורית, שאולי אנחנו נכה חזק שם, אבל נהיה מוכים מאוד חזק פה. אז מה יצא לנו מזה? תמות נפשי עם פלישתים? נזקק, תודה. נתראה בעוד שבוע, שיהיה שקט, יום טוב.